אחד הדברים שמאפיינים את אנסמבל סולני תל אביב, זה בעצם העובדה שזה אנסמבל שעובד בפרויקטים ולא על בסיס יומיומי. משום כך, כשהייתי סטודנטית בברלין, יכולתי לשלב את חופשותיי המשפחתיות עם נגינה באנסמבל, שבעצם שמרה אותי בקשר עם המולדת. לאחר חזרתי ארצה, ניגנתי בתזמורות והרכבים קאמרים שונים, עד שלפני כארבע שנים הפכתי להיות חברה באנסמבל, חברה מן המניין. בזכות הישראלים שלנו בנחר, האנסמבל יצר קשרים עם כמה סולנים בינלאומיים מצוינים. אותם סולנים שהישראלים שגרו שם ניגנו איתם, קישרו בינינו, והייתה לי הזכות ככה להכיר אותם ולהזמין אותם לבוא לאנסמבל. זה גם חייב את האנסמבל תמיד לשמור על הסטנדרטים הגבוהים, בשביל שאותם אומנים ירצו לחזור ולבוא, וגם בשביל שהישראלים שגרים בחול ירצו כל הזמן לבוא לארץ לנגן באנסמבל. ישנם מוזיקאים נפלאים שבאים אלינו ומנגנים איתנו באנסמבל מאירופה, כמו למשל מתן דגן שבא לנו מברלין, הוא כנר נפלא שתורם המון לאנסמבל, ויש את עירה גיבול, הצ'לן הראשי של האנסמבל, שבעצם חזר לגור בארץ בעקבות ההשתתפות שלו באנסמבל. אם בעצם חושבים על זה, הפכנו להיות פרויקט ציוני.